אני בא בבית מאוד מוזיקלי. אמי הייתה זמרת. בעצם הראשונה בארץ שליוותה את עצמה בגיטרה. וכתבו לה כל מיני שירים, ממש במקום המדינה. שמה היה שרון אהרון. לצערי, אנחנו מעולם לא הגענו להקליט שום דבר יחד. למרות שתמיד שרנו בבית, כל המשפחה, אבל אני רוצה לעשות שיר שלה, שבזמן האחרון אני מופיע איתו קצת. Oh, shut up.